למרכז הרפואי הדסה 5 בתי ספר למקצועות הרפואה, כולם מובילים בתחומם, ועוד בית ספר אחד שבו אין חשיבות לציונים או להישגיות. זהו בית הספר לילדים שבבניין אם וילד, שפועל מתוקף חוק חינוך חינם לילדים חולים. כשמוסיפים את היצירתיות והמגע האנושי של הדסה, הלימודים הופכים לחוויה ולחלק מתהליך הריפוי. בבית הספר כ-40 אנשי צוות מתחומי ההוראה והיצירה, וכל הילדים שמאושפזים מוזמנים להשתתף בפעילויות השונות. תוכנית הלימודים כוללת גם תכנים רפואיים שמותאמים לילדים החולים, כמו הכנה לניתוח, הכנסת עירוי, השתלת מוח עצם וכדומה. הלמידה נעשית בקבוצות קטנות או באופן פרטני על פי תוכנית אישית מול מחשב. ההשתתפות בפעילויות מגוונת את שגרת האשפוז ומעניקה לילדים תחושת הצלחה והתפתחות. בית הספר פועל מטעם משרד החינוך בסיוע עמותת קו אור, עמותת שמחה לילד ובנות שירות לאומי.